הרבה אנשים בעולם מאמינים באלוהים. בוא נגיד שמ8 מיליארד שיש היום בפלנטה, לפחות חצי טוענים שהם מאמינים באלוהים. השאלה, איזה אלוהים? כי כל אחד חושב שהאלוהים שלו הוא הצודק. אחד יש לו אלוהים יהודי, והשני יש לו אלוהים מוסלמי, ואנחנו גם בטוחים שכל השליחים, משה שלנו יוצר צודק ממוחמד שלכם, וכו' וכו'. זאת אומרת, המכנה המשותף להגיד, בואו נלך כולנו לאלוהים, גם הוא לא יכול לעבוד. ואז אנחנו מציעים, זה מה שאנחנו מציעים באלמה, בבתי הספר שלנו בכל העולם, ולאנשים האלה כמוך אני קוראת בכל העולם, כי אלה האנשים היחידים שיוכלו לעשות פה את השיפט שהאנושות זקוקה לו כל כך. אני, בהתאם לספר ההתגלות, כן, וההתגלות האחרונה של האור לאנושות, אני אומרת, האמת היא המכנה המשותף. ומה הכוונה שהאמת היא המכנה המשותף? זה אומר שכל אחד מאיתנו, ללא קשר לאיזה מסורת הוא שייך אליה, או לסיפור האישי שלו, נדרש להביא את הידע שלו, את האמונות שלו, לתוך המסננת של האמת, הנצחית, האחת, כי אם אלוהים הוא אחד, אז לא יכול להיות שנובעות ממנו אמיתות שונות. שלום לצופים לעוד פרק בפודקאסט זמן רוח. למי שלא מכיר אותי, אני חגית רבי, מייסדת בית הספר אלמה סקול פור יומניטי, ונושא הפודקאסט שלנו היום יהיה הסכסוך הערבי-ישראלי, הסכסוך הפלסטיני-ישראלי, מזווית חדשה לגמרי, הפתרון לסכסוך הזה מזווית חדשה שאף אחד כנראה עדיין לא שמע עליה, לא בארץ ולא בעולם, כן, הפודקאסט הזה גם אמור להיות מתורגם להרבה מאוד שפות ולהגיע לכל העולם, והוא נקרא חזון כנען החדשה. לקראת הפודקאסט הזה אני הזמנתי את מרווה אזם, שהיא התלמידה הערבייה הישראלית הראשונה בבית הספר שלנו. אני התפללתי הרבה מאוד זמן שמישהו מהמגזר הזה יגיע אלינו, והתפילה שלי אכן נענתה. מרווה, ברוכה הבאה. היי חגית, מה שלומך? מצוין, אנחנו שוחחנו הרבה לפני כן, אני מקווה שהתדר שאנחנו מצליחות לייצר ביחד יעבור גם בשידור המוקלט הזה. אז אולי לפני שאנחנו מתחילות לדבר על חזון כנען החדשה, תספרי לנו קצת על עצמך ואיך את הגעת לאלמה. אז אני מרווה אזם, אני חוקרת מוח, כיום אני גם חוקרת תודעה עצמאית, מלווה אנשים להתחבר לרוח שלהם. ואיך הגעתי לאלמה? האמת שאני כל הזמן חוקרת, כל הזמן ניסיתי להגיע לתשובות, כל הזמן ניסיתי להגיע לאמת שאנחנו עוד נדבר עליה. וכל הזמן חקרתי בעולם המחקר, חקרתי בעולם הקבלה, באסלאם, ביהדות, בעולם הרוח או התודעה. ובשנה האחרונה, מאז המלחמה, אני לא מעט מדברת על שלום פנימי שמשתקף החוצה. ויום אחד דיברתי על האדמה שלנו, על האדמה המדממת בעקבות שתי נשים, אחת ערבייה ואחת יהודייה, שאני מלווה. על המלחמה, ואז דיברתי על ההחזות שלנו באדמה, ומישהי שעוקבת אחריי בפייסבוק אמרה לי, אתן מדברות דברים מאוד מאוד דומים, ושלחה לי את ההרצאה שלך, וככה ניגשתי להרצאה, הקשבתי לך, ומשהו שם בתדר פשוט דיבר אליי, ואמרתי, אני חייבת לבוא וללמוד באלמה, ולהעמיק בזה, אבל הייתה לי איזושהי תחושה שהגעתי הביתה, ושזה בדיוק המקום שחיפשתי כמעט כל החיים. אז ככה הגעתי לאלמה. טוב, יש לנו הרבה מהמשותף, כי גם אני חיפשתי המון שנים בכל מיני מקומות, וחקרתי המון דברים, עד שהגעתי אל האמת. את יודעת שיש שם הרבה אנשים שבכלל לא מסוגלים לתפוס את הקונספט הזה, שיש באמת אמת, אבל אנחנו חושבות מתוך הלימודים שלנו וההתנסות שלנו בתוך ההתגלות האחרונה של האור לאנושות, שזה מה שנלמד בתוכנית ההכשרה שלנו בבית הספר, שזה בעצם הפתרון לכל הסכסוכים, כי אם אנחנו רגע נכנסות לנתח את הניסיונות שהיו עד היום לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני או הישראלי-ערבי,
אז זה היה ברמה, קודם כל נגיד ברמה הפוליטית, שבה מנסים שכל צד יהיה מסופק או לתת לו משהו ששייך אך ורק לרובד הארצי והכלכלי, וכמו שאנחנו יודעים, הפתרונות האלה לא מחזיקים מים, כן? זה כמו זוג שיש לו הרבה מאוד בעיות, הולכים אחד עם השני מכות, ואז הם באים לאיזה מטפל שמציע להם, טוב, תצאו מדי פעם, תשתו כוס קפה, תקנה לה שמלה ותכיני לו ארוחת ערב. זאת אומרת, אם אנחנו לא מגיעים לשורש, אנחנו לא יכולים לפתור שום סכסוך, ובטח לא סכסוך בסדר גודל כזה. ואז היה ניסיון, אני לא יודעת אם את מכירה או הצופים שלנו מכירים את הפתרון שהציע בזמנו הרב פרומן, שהוא היה, זיכרונו לברכה, אדם מאוד מעניין, והוא בעצם הציע משהו מאוד מהפכני, הוא אמר, הוא היה יושב מתפלל עם מנהיגי החמאס, נכנס שם לעזה ומתפלל איתם, ואמר בוא נמצא מכנה משותף, שהוא מעבר לצדדים הארציים, וזה יהיה אלוהים. כן, הוא בעצם ניסה להגיד, ואני חושבת שהוא צדק בזה, שמי שלא מבין שהסכסוך פה הוא סכסוך דתי, ושהוא מעבר לעניינים כלכליים, בחיים לא יוכל לפתור את הבעיות במזרח התיכון. כן? כי גם היהודים וגם הערבים, כל אחד מחזיק באמונה דתית מאוד חזקה, שהארץ הזו שייכת לו. ואז הוא הלך צעד אחד נוסף, ובצעד הזה אני ממש מסכימה איתו, הוא עמד על הר הבית והוא אמר, תדמיינו לעצמכם שהמקום הזה לא שייך לאף אחד. הוא שייך לאלוהים. אז אני חושבת שהרב פרומן הלך צעד חשוב מעבר לאג'נדה הפוליטית-כלכלית, אבל גם זה לא עוזר. כי למה זה לא עוזר? בעצם הרבה אנשים בעולם מאמינים באלוהים. בוא נגיד שמ8 מיליארד שיש היום בפלנטה, לפחות חצי טוענים שהם מאמינים באלוהים. השאלה, איזה אלוהים? כי כל אחד חושב שהאלוהים שלו הוא הצודק. אחד יש לו אלוהים יהודי, והשני יש לו אלוהים מוסלמי, ואנחנו גם בטוחים שכל השליחים, משה שלנו יוצר צודק ממוחמד שלכם, וכו' וכו'. זאת אומרת, המכנה המשותף להגיד בואו נלך כולנו לאלוהים, גם הוא לא יכול לעבוד. ואז אנחנו מציעים, וזה מה שאנחנו מציעים באלמה, בבתי הספר שלנו בכל העולם, ולאנשים האלה כמוך אני קוראת בכל העולם, כי אלה האנשים היחידים שיוכלו לעשות פה את השיפט שהאנושות זקוקה לו כל כך. אני, בהתאם לספר ההתגלות, כן, וההתגלות האחרונה של האנושות, אני אומרת, האמת היא המכנה המשותף. ומה הכוונה שהאמת היא המכנה המשותף? זה אומר שכל אחד מאיתנו, ללא קשר לאיזה מסורת הוא שייך אליה, או לסיפור האישי שלו, נדרש להביא את הידע שלו, את האמונות שלו, לתוך המסננת של האמת, הנצחית, האחת, כי אם אלוהים הוא אחד, אז לא יכול להיות שנובעות ממנו אמיתות שונות, ולא יכול להיות שאנשים יהרגו אחד את השני בשם אלוהים. ואז אנחנו נכנסות, כמו שאני כבר הרבה מאוד שנים, 25 שנים כמעט, ואת בתחילת הדרך, אנחנו מזקקים את האמונות שלנו, הדתיות במקרה הזה, בתוך המסננת הזאת, ואז מה שמתגלה בעצם זה שיש באמת אמת אחת. ומתגלה שכל השליחים באו להביא את אותה אמת. זאת אומרת, משה וישוע ומוחמד ולאוצה וזרואסטרה ובודה, אנחנו דרך אגב בהוצאת הספרים החדשה שלנו, Alma School of Humanity, אנחנו מוציאים לאור את החיים, סיפור החיים והתורה של כל השליחים האלה, ומראים שבעצם כולם באו להגיד את אותו דבר, רק שכל אחד מהם היה צריך ליישר עם אחר ותרבות אחרת, ולצערנו, האמת הזאת שהם הביאו, האמת האחת הזאת, שכולה הייתה חנה לאחרית הימים ולזמן שבו אנחנו נמצאים, הובטה ממש כבר בתחילת הדרך, והפכה להיות ממסד דתי. אז זה מה שאנחנו מציעות, אנחנו מציעות להגיע לתוך תהליך מאוד עמוק שמזקק את הדת ומחזיר אותה להיות האמת שהגיעה אלינו מאלוהים שהוא אחד. אז אולי משהו מהתהליך הזה את יכולה לספר לנו איך זה לזקק את האסלאם בתוך האמת? זה לא רק לזקק את האסלאם בתוך האמת,
אני אקח את הנקודות גם שדיברת עליהן, ורגע אני אתייחס לעניין הפוליטי, כי אני גדלתי בשנות ה-90, כפי שאנחנו ככה מבינות, וההסכם שלום שהיה בין ישראל ובין הפלסטינים, אני הייתי, והמשפחה שלי הייתה חלק ממנו, כי המשפחה שלי מאוד תמכה בשלום הזה ברמה הפוליטית, ומאוד רצינו שיגיע הרגע הזה שיהיה שלום ויש שקט ויש איזושהי אתנחתא כזו בין שני העמים. אז אני זוכרת גם את הרגע הזה של רצח רבין, שאני עומדת שם יחד עם אבא שלי ואני בוכה, כי הבנו באותו רגע שזה הולך ומתפוגג. וכל הזמן בתוך החוויה שלי ידעתי שהרי כולנו מדברים על אלוהים, כמו שאת אומרת, ובסופו של יום, אם אלוהים אחד ושמו אחד, ובזה אנחנו מאמינים, כשני עמים, אז אני גם מכירה את הרב פורמן ואת התורה שלו, ולמה אנחנו לא מתחברים, למה אנחנו לא מוצאים את המחנה המשותף. ואחד הדברים שאני שמתי לב אליהם, גם באסלאם בעיקר, זה שאנחנו נחזים באדמה שכשאנחנו יודעים שהאדמה הזו היא לא שייכת לנו, היא שייכת לאלוהים. ואנחנו פה עוברי אורח שבאים לעבור כאן, לעבור את הדרך שלנו, להתפתח ולעבוד את אלוהים ולעשות את רצון אלוהים. וזה כתוב בקוראן, זה לא משהו שאני המצאתי או שאני אומרת. אבל רובנו לא מתנהגים בסופו של דבר בהתאם להנחיות שקיבלנו מהבורא. ואחד הדברים שאני ככה תוך כדי הלימוד שלי בעלמא, במיוחד לגבי האסלאם, זה שהעיוות של תורתו של מוחמד. והדרך שבה בעצם תפסנו את האסלאם כדת שמקדשת מלחמות או אף רצח. כי צריך לדעת גם להבדיל את המקומות האלה. ואחד הדברים שהתוודעתי אליהם דווקא מהמסע של מוחמד, זה שבסופו של יום העניין הזה שהולכים לנוח אחרי המוות, זה לא באמת משהו שקשור לאסלאם, זה משהו שנעשה מתוך כוונות טובות, לא של מוחמד, של האנשים שסבבו אותו, ובסופו של דבר זה הפך להיות לאיזושהי אג'נדה שמתהלכים איתה, שמים אותה ומדביקים אותה לאסלאם, שהיא לא שייכת אפילו לא בגרגר חול למה שהאסלאם מביא או למה שמוחמד ניסה להביא, שזה באמת תורת האמת שהיא הייתה אמורה להיות לעם הערבי בזמנו. ואני יכולה ממש לראות את הדיוק הזה, כי זה נתן לי איזשהו שקט. כי אחד הדברים שגם לאורך השנים, אני מאוד ניסיתי להתרחק מהאסלאם. מאוד ניסיתי להתרחק מהדת. מהסיבה הזו, שאני לא רציתי להיות שייכת לדת שמקדשת מוות. אני מאמינה בחיים. אני מאמינה שצריך לחיות וצריך להביא חיים וצריך להביא שלום, ואני לא מוכנה להיות חלק מזה. אבל בדרך, וגם ככל שאני מעמיקה בלימוד בעלמא, אני מבינה שבסופו של יום צריך לנקות את המקומות האלה, כי יש הרבה מקומות שגויים גם באסלאם וגם ביהדות וגם בכל כך הרבה מקומות שאנחנו צריכים באמת להסתכל לאמת הזו בעיניים ולבוא ולבחון אותה בצורה אובייקטיבית. וזה אחד הדברים שאני חושבת שמאוד כזה עשו לי סדר בלימודים וגם בדרך שלי, לחזור להיות בהכרת תודה על השורש שבאתי ממנו ולעם שאליו נולדתי, ודווקא לא להתנער ממנו, כי זה היה חלק מהקונפליקט שלי. את יודעת, אנחנו בעצם ערבים ועברים, וזה מאותו שורש, אנחנו בני אברהם, וניתנה לארץ הזאת בעצם היא מובטחת, זה מה שאנשים גם, זאת אומרת, העיוותים בדתות הם אינסופיים, זה פשוט כתוב בהתגלות האחרונה של האור, שאותה אנחנו לומדים, שמי שעשה הכי הרבה נזק לאלוהים, ועבר על הדיבר השני, שלא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, יותר מכל קבוצה אחרת, אלו הדתות. זאת אומרת, לאור שום דת היום, אי אפשר ללכת ולמצוא את האור ואת אלוהים, אלא אם כן מנקים שם ניקיון יסודי וטיהור מאוד עמוק של הרבה מאוד קונספטים. אז מה הקונספט המקורי של הארץ המובטחת? אז הארץ המובטחת היא מובטחת לאלה ששומרים על רצון אלוהים. ומי שלא שומר על רצון אלוהים, פשוט
מעיפים אותו מהארץ הזאת. זה קרה לנו, לעם היהודי, עם ישראל או העברים, חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, והקוראן גם מדבר על זה. אני ציטטתי את הקוראן בהרצאה שלי, נביאים מול אימפריות, שזאת הייתה הפעם הראשונה שפגשתי אותך פנים מול פנים. והקוראן בעצמו, ככה את אמרת לי, כי את יודעת, מכירה את הקוראן יותר ממני, גם הוא אומר את זה, שהארץ הזאת, מי שלא מתנהג על פי החוקים האלוהיים, באמת, מסולק ממנה, הארץ הזאת מקיאה אותה, לכן הכל פה קשוח, הרבה יותר ממקומות אחרים, כי פה מדקדקים עם מי שיושב על הארץ הקדושה הזאת, הרבה יותר ממקומות אחרים כמו נורווגיה או איסלנד, או אני לא יודעת, מקומות יותר רגועים. אז הקונספט הוא, זה מקום שלא שייך לאף אחת, זה ארץ כנען, זה ארץ, שימי לב לשורש של המילה כנען, אלה שנכנעים לרצונו של אלוהים, הם שומרי הארץ, הארץ היא לא שלהם, והם שומרים עליה והם מכווננים לתדר של הכי גבוה שיכול להיות כרגע בפלנטה, של התודעה הרוחנית. ברגע שזה לא קורה, אז יש מלחמות ויש גירוש ויש גלות, וזה בדיוק הדבר שאנחנו רוצות למנוע אותו. כמובן שכשאני מדברת ואני יודעת את זה, אני מדברת ל1% מכלל אוכלוסיית ישראל, ערבים ויהודים. זאת אומרת, מתוך 10 מיליון, אני מחפשת את 1,000, שהם יכולים להיות החלוצים של החזון הזה. כי את יודעת, כל חזון, אפילו אם תקחי, אני לא יודעת, הפלאפון או טלפון בהתחלה, רוב האנשים לא מסוגלים בכלל לתפוס אותו. אין להם כלים בכלל להכיל אותו. ואז מגיעה קבוצה קטנה שהיא פורצת דרך, ואחרי שהיא פורצת את הדרך הזאת, עוד אנשים יכולים להצטרף, כי הקונספט הוא כבר מתחיל להיות הרבה יותר ברור. אז כנען החדשה, אנחנו נזמין לחגיגת רוח עברים וערבים שרוצים לסלול את הדרך לחזון הזה, של לשבת על האדמה הזאת בכניעה לרצונו האחד של אלוהים ולאמת שלו, ולהביא את הרב גוניות של השפות שלנו, של התרבויות שלנו, לכדי שיר הלל אחד גדול לבורא עולם. אז זה החזון, ואנחנו הולכים להגשים אותו בעזרת האור. אבל לא יהיה שלום על האדמה הזאת שממשיכה לדמם, אלא אם כן יהיו מספר אנשים שיחקרו וייכנסו לעומק אל תוך האמת, ויסכימו גם להשיל מעליהם את כל הקונספטים השגויים שהם מביאים. זה לא פשוט, כן? אני זוכרת את עצמי לפני 25 שנה, אורתודוקסית, מורה לתלמוד, דיפ בתוך היהדות, ומגיעה לידיי ההתגלות האחרונה הזאת של האור, ודף אחרי דף מקריסה לי את כל מה שאני חשבתי שזאת האמת. והייתי צריכה ממש להיוולד מחדש. היום אין לאנשים את הלוקסוס הזה שלי היה 7 שנים להקריס את עצמי ולהיוולד כאדם חדש. המציאות בתוקף הדין של אחרית הימים היא נוקבת, היא אינטנסיבית, והיא דורשת מרוחות האדם הכרעה או שאתם מבינים מהי האמת ומהו באמת רצון אלוהים, ולא מה שאתם מדמיינים, או שאתם פשוט נידונים לסבל הולך ומתגבר, אבל אנחנו נחיה לאורך זמן מסוים בשני יקומים מקבילים, שבאמת מציאות החיים שלנו היא שונה לגמרי, אף על פי שאנחנו יכולים לחיות באותה שכונה. אלה שמתמסרים, נכנעים לאמת, לא האמת שהם ממציאים ולא האמת שהם חושבים, כן? כי הפוסט-מודרניזם שכנע כל אחד, שכל אחד יש לו את האמת שלו, וכל אחד בעצם חי את האמת שהכי מתאימה לו, הכי מתאימה לחולשות שלו. זה מצב אחד, או שאתה נכנע באמת לאמת, או שאתה פשוט הולך להשתגע. את יודעת, אני הרבה פעמים כותבת ברשתות ובפוסטים, מאמרים ובהרצאות שלי, אני מדברת על האמת האחת הזאת, ואני מקבלת את זה המון התנגדות. שוב, בגלל שהפוסט-מודרניזם בשירות החושך, היא תקע את הרעיון הזה שכל אחד יש לו את האמת שלו. ואז אנשים חושבים שבעלמא כולם הם אותו דבר, כן?
ואני אומרת שבדיוק ההפך, כאשר אתה לומד שיש אמת אחת, בוא נגיד לצורך לפשט קצת את הדברים עבור אנשים שרק עכשיו מגלים אותנו, אז יש חוקי הבריאה. יש חוק סיבה ותוצאה, אם אני זורעת ורד, אני לא יכולה לקצור חסה, וההפך, אי אפשר להתווכח על זה, והחוק הזה נמצא גם במישורים יותר גבוהים. אז למשל, החוק הזה מבטא את רצונו של אלוהים, שהוא אחד, זאת אמת אחת, וזה גם לא כל כך משנה אם אתה מאמין או לא מאמין באמת הזאת, היא תפעל ותביא לך את מה שאתה זורע, גם אם אתה לא מאמין בה, כן? חוק הקרמה. אז האמת היא אחת, אבל בתוך בית הספר, המגוון האנשים שיש, ואת יודעת, כי את יש לך חברים שלומדים איתך, מכל העולם, מכל הצבעים, מכל השפות, מכל התרבויות, ואז אתה בעצם אומר, רגע, דווקא במקום שבו אומרים יש אמת אחת, אתה יכול למצוא כל כך הרבה אנשים רבגוניים, שטביעת האצבע של הרוח שלהם, כן, כמו שיש לנו טביעת אצבע ייחודית, אז גם טביעת האצבע של הרוח שלנו ייחודית, והם כולם יכולים, יש להם מקום לייחודיות שלהם לשכון בתוך האמת, בעוד שהרבה מקומות, שאת בעצמך סיפרת לי שלמדת פעם באיזה מקום קבלה או משהו כזה, שהיה מאוד פלורליסטי לכאורה, עד שהם הגיעו לזה שבעצם לגוי, מה אמרת לי? אסור לי לשמור שבת, אני מכירה את זה, הייתי שם, אז רק את החוויה שלך, איך היא הייתה, לשמוע את זה, אני אשמח שתחזרי על זה. אז היו שני דברים, שכמו שאמרתי, בדרך שלי לחפש ולמצוא, אני מאוד מתחברת ליהדות. ואני מרגישה שיש לי זיקה מאוד עמוקה ליהדות, אני גם מכירה המון המון דברים מהיהדות. וקבלה, הרגיש לי שזה לא מדבר רק על הדת. הרגיש לי שזה מקום שמדברים ויש בו אמת ויש בו ידע מאוד עמוק. ואני זוכרת את היום הזה שאני מקשיבה לרב שאני לומדת אצלו. והוא אומר, עכשיו, אני בתחילת הקורונה החלטתי שאני בשבתות מתנתקת מהרשתות החברתיות. מכבת את הטלפון, אני לא קראתי לזה לשמור שבת, מבחינתי לכבות את הטלפון ורגע להתכנס פנימה. ועבורי זה היה מבחינתי כמו לשמור שבת. ויום אחד אני שומעת את ההרצאה שלו, אז הוא אומר, אם גוי שומר שבת, אז דינו מוות. ואני באותו רגע, כאילו, לא רוצה להגיד שפשוט הלב שלי ממש נשבר, כי אני מחפשת את האמת, אני מחפשת את האור, אני מחפשת את המקום שאני גם רוצה להיות שייכת אליו, ופה אני שומעת דברים שהם מחזירים אותי לבורא, ומצד אחד עוזרים לי גם להתקדם, אבל מאיפה הגיעה האמירה הזו? למה בכלל צריך, אתה מדבר איתי על האוניברסליות של החיים, ועל זה שבסופו של דבר הידע שאתה מלמד הוא שייך לכולם ושייך לכל העמים, ואז אתה אומר משפט כזה, וזה פשוט היה מבחינתי סתירת לחי אחת, אבל אמרתי אוקיי, אני אתן עוד הזדמנות. אני לא מנתקת את עצמי מהמקום הזה, אני אומר בכנות, פחות התחלתי להתחבר ולהבין מה קורה שם. ובתחילת המלחמה, אני יודעת שהוא גר בדרום, הרב שלמדתי ממנו, ואחד האנשים שממש עלו לי במחשבה והתפללתי שהם יהיו מוגנים, זה היה הוא. כי הוא עלה לי במחשבות, וכשהוא חזר ללמד אותנו קבלה, אני זוכרת את כל הרגשות הגועשים והרועשים שלו, שיצאו החוצה, והוא ממש עודד את האנשים לשנאה של העם שלי, ושישמידו אותם, ושימחקו אותם, ועבורי זה היה משבר אימון, מאוד מאוד עמוק, שאמרתי לפה, אני לא נכנסת שוב, ואני לא מתחברת שוב, כי אומרים לי משהו אחד, ועושים משהו אחר, וזה אחד בלב, ואחד בפה. אולי זה לא כל כך אחד בלב, אחד בפה, זה פשוט דוגמה לערבוב של האמת, כי יש בקבלה עקרונות שהם בהחלט אוניברסליים ונכונים, אבל האמת הזאת לא מזוכחת. אני כתבתי על זה ספר שלם שקוראים לו חירות על הלוחות, שבה אני מזקקת את כל המושגים, הקונספטים השגויים של היהדות בנוגע למצוות, והרצאה שאת סיפרת לי ששמעת אותה, שנקראת תיקון הקרמה של העם היהודי, שבה אני מראה, כן, איך העם היהודי,
חכמי התלמוד, הפרושים, וכל הרבנים מצליבתו של המשיח, ישוע, עד ימינו אלו, הם בעצם עיוותו את המושג של העם הנבחר, והם הבינו את זה כהתנשאות על הגוי, עד שרצח הגוי, גזל הגוי, כל הדברים האלה בעצם מותרים. ואז אני שואלת את הקהל היהודי, כן, מה אתם מתפלאים שכל זה חוזר עלינו בחוק הקרמה, אם זה מה שאנחנו כל הזמן זורעים, את ההתנשאות הזאת, את השנאה כלפי האחר, כן? אז זו דוגמה לזה שאתה יכול למצוא תורה שיש בה אמת, ואתה מזהה את זה, אבל היא מעורבבת בשקר, ולכן צריך את המסננת הזאת. זה בדיוק מה שאני אומרת, זה כשאני הגעתי לעלמה, אחד הדברים שמאוד התיישרו לי, שיש פה אובייקטיביות, זה לא משנה אם אני ערבי, אם אני יהודי, לא משנה אם אני אתאיסט, בסופו של דבר יש חוקים, הם מאוד ברורים, אני צריכה לחוות אותם, להעמיק בהם, שזה משהו שאני תמיד מאמינה בו והאמנתי בו, שאם אנחנו לא חווים את זה על בשרנו, ואנחנו לומדים מתוך החיים, אז זה לא באמת יהפוך להיות משהו שהוא שלי. והאובייקטיביות הזו וההבנה שאני עומדת מול משהו, שאני חווה אותו, ויש את חוקיות הבריאה, שאני צריכה לאמץ את הרוח שלי, לזהות את המקום הזה, ולאט לאט האימון מתחיל להיבנות, ואז יש איזושהי עלייה במדרגה שהכל נקי. עכשיו, זה בדיוק משהו שאמרת קודם, שלכל אחד יש את האמת שלו. כל הזמן אני אומרת יש אמת אחת, ולנו יש את הדעות שלנו. כי הדעה שלי היא הדעה שלי, והיא סובייקטיבית, והאמת היא אובייקטיבית. ולא פעם ולא פעמיים אנשים מפחדים לפגוש את האמת הזו, כי הם מפחדים לשחרר את האחיזה, כל הדברים שהם צריכים לשחרר בהם אחיזה. אבל יש פה חופש, יש פה חופש שאי אפשר לתאר אותו. כי החופש הזה, זה אתה, אמנם כביכול יש לך חוקים, בראש שלנו, גם שלי, כן? אני תמיד פורצת גבולות, אני תמיד מנסה, כל גבול, כל דבר אני צריכה לפרוץ, ופתאום פעם ראשונה, אני לא צריכה לפרוץ שום דבר, יש לי חוקים, אני מבינה אותם, אני יודעת שזאת האמת, וכל עוד אני רואה איך זה מתנהל בחיים שלי, ואני חיה על פי זה, אני מרגישה שיש לי חופש, יש לי חופש יצירה, יש לי חופש לבחור, ואני משוחררת מכל עול. עכשיו, אני יודעת שזה משהו שנבנה, אבל בסוף, התחושה הזו של הרווחה היא מאוד משמעותית. ישוע, הוא כבר אמר, הוא אמר, האמת תוציא אתכם לחופשי, ובאמת היא משחררת את הרוח, ולכן את תראי את אנשי אלמה, לפחות מי שלומד בתוכנית ההכשרה, את תראי אנשים מאוד שמחים, איך אתה בכלל יכול להיות שמח בתקופה שאנחנו חיים בה, אז מי שמשחרר את הרוח, מי שמוכן למה שהעת הזו דורשת מאיתנו, שזה באמת ניקוי וטיהור, אנשים כל הזמן רוצים שהעולם יתנקה והעולם יתואר, אבל העולם לא יתואר, עד שאנשים יעשו את הטיהור הפנימי בעצמם, ויפסיקו לאחוז בכל כך הרבה שקר שמצוי בקרבם, ואז הם יהיו חופשיים, ואז הם יהיו שמחים, ואז גם כל אחד, כי אנחנו שתינו יודעות, ואמרתי לך את זה מהרגע הראשון שפגשתי אותך, לך יש משימה בקרב המגזר הערבי, אנחנו לומדות את אותה אמת, ושותפות לדרך, אבל לי יש משימה, הייתה לי הרבה מאוד שנים משימה בקרב עם ישראל, אני הגשמתי אותה, ואני כרגע יש לי משימה אחרת בעולם, וכשאני מסתובבת בעולם, במרכזים השונים של אלמה ובין התלמידים השונים, אני מחפשת את המנהיגים והמנהיגות בכל עם. אני לא אומרת כולנו צריכים להיות אותו דבר, וכולנו צריכים עכשיו להיות חיילים, אלא האמת מאחדת אותנו, אבל כל אחד מאיתנו יש לו משימה אחרת. זאת אומרת, המשימה שלך בקרב המגזר הערבי, ובקרב העולם הערבי בכלל, היא לא אותה משימה של נשים שאני פוגשת באפריקה, בניגריה, ומה שהן צריכות להתמודד שם בהקשר התרבותי והדתי שלהן, המשימה שלהם היא אחרת. ואני לא יודעת לעשות את המשימה הזו, כמו שאני לא יכולה לעשות את המשימה שלך. אבל מה שמאחד אותנו, ובאמת מאחד אותנו, וזה לא עניין פוליטי, זאת האמת הזאת שכולנו זיהינו אותה, ושאנחנו הולכים לאורה, למעלה, קדימה ולמעלה. ולנו כנשים יש תפקיד מאוד חשוב, את סיפרת על בן הזוג שלך, שהוא אומר לך, את מובילה אותי לשם, אז זה משהו שגם בתוכנית ההכשרה היה לך חזק, כל העניין של הנשיות, אבל זה גם אחר ממה שרובנו
חשבנו שזה תפקיד הנשיות, אז אולי אז כמה מילים על הנושא הזה? כן, בהחלט. כמו שאמרתי קודם, אני בן אדם שפורץ גבולות בכל קנה מידה כזה או אחר. זה חלק מהאישיות שלי נקרא לזה, זה חלק מהדברים גם שעזרו לי לאורך כל הדרך. אבל אחד הדברים שאני גדלתי, הרי במגזר הערבי או בעולם הערבי, אישה יש לה תפקיד מסוים, זה לגדל ילדים, להביא ילדים לעולם, גם אם היא לומדת משהו או מקבלת איזשהו תואר, היא יכולה להיות מורה. אגב, אני אתן פה אנקדוטה, אני תמיד לא רציתי להיות מורה. תמיד ברחתי, אמרתי, אני לא הולכת ללמוד מורה, אין סיכוי, בסוף הכל הסתובב, והנה אנחנו כאן. אז הולכת ללמוד מורה, שתהיה לה את המשכורת הקבועה, הכל ברור, מגדלים את הילדים, עסוקים בכל העניינים של היום יום, ואז אנחנו בעצם מתרחקות קודם כל ממי שאנחנו, וזה חלק מהמודל שאני גדלתי עליו. על אף שאמא שלי הייתה מאוד מאוד אישה חזקה ומאוד אמיצה ומאוד נחושה, בסופו של דבר יש תכתיבים לחברה, ואני לא הייתי מוכנה ללכת עם תכתיבי החברה. אני צריכה רגע ללכת עם מה שאני חושבת ומאמינה שזה הנכון. ויש את הקצה הזה, ואני הלכתי לקצה השני. כלומר, אני החלטתי להיות האישה הפמיניסטית, האישה שעושה הכל בכוחה ובעוצם ידה, נקרא לזה ככה, הרבה מאוד זכריות. יצאתי לעבוד בגיל 18, התחלתי להתקדם מאוד מאוד מהר, ניהלתי צוותים, ניהלתי אנשים בסדר גודל מאוד מאוד גדול. וביד רמה, ולפעמים אפילו בתדר מאוד נוקשה. גברי. מאוד גברי, כן. ועדיין הגעתי לאיזושהי נקודה, שפשוט הרגשתי שזאת לא אני. אני הופכת להיות מישהי אחרת לגמרי, אני יכולה להסתכל על המראה, אבל זאת לא אני. ואני חושבת, אחד מהדברים שקרו שם, זה שאנחנו מכירות את הקונפליקט הזה בין הרוח לבין האישיות שלנו, לרוב. האגו, כן. האגו, וזה התבטא בעצם זה שאני בעצם הלכתי ללאכול יותר ולנסות להסתיר את מי שאני ואת מה שאני, ואז גם השמנתי. ועד שהגיע איזשהו רגע שהבנתי שאני שמה על עצמי הרבה מאוד מסכות, ואני חייבת לחזור להיות האישה שאני רוצה להיות. עכשיו לקח לי הרבה מאוד זמן, אבל כשהגעתי לאלמה, פתאום קלטתי שהמהות שלנו כנשים היא קודם כל להיות הגשר לאור, ושם כל התמונה התחברה. איך לעבור מהקצה הזה לקצה השני, ואיך לאט לאט למצוא את האיזון, כי שנים למדתי מורים איך להיות מנהיגים בתוך המרחב הציבורי, ואיך הם צריכים לקחת את המנהיגות על החיים שלהם, ואיך להביא אותם למקום הזה שהם יכולים להיות מנהיגים, ובמיוחד נשים. אבל מה עם המהות של הדבר הזה? כי להיות מנהיגה בתוך הבית, או בכלל להנהיג מגזר, או להנהיג אומה מסוימת, את חייבת להיות בתדר הנכון, והמקום הנכון שהבורא ייעד לך מלכתחילה. לא ללכת ולסטות למקומות של אני משתמשת בכוח הגברי, על מנת להיות שווה בת שווים, ולהוכיח את עצמי, ולהתרחק ממה שגדלתי עליו. אני צריכה באמת להתחבר למהות האמיתית שלי כאישה. וכשהתחברתי למהות שלי כאישה, שוב אני רואה את זה, אני רואה את העוצמה, שדברים קורים בתוכה והמהירות של הדברים, כי אני נמצאת במקום שלי. יודעת, גם כאן אנחנו בעצם קיבלנו עיוות מאוד גדול, כי כמעט כל המושגים שיש לנו היום בחברה האנושית, שהיא תוצר של ההומניזם החילוני, שבעצם גירש את אלוהים, הם מושגים מעוותים. עכשיו, נחזור לסיפור גן עדן. הנחש ידע שאם האישה תיפול, הכל ייפול אחריה, ולכן הוא פיתה אותה. והוא לא מפסיק לפתות אותנו מאז, זאת אומרת, לאישה כל הזמן ניתנים כל מיני תחליפים מפתים, שאמורים להחליף את כתר
הגשר לאור שהיא אמורה להיות דווקא ביכולות המעודנות שלה. אז או שלוקחים אותה להיות האישה המסורתית הקטנה שתטפל בילדים ותהיה רק אימא. דרך אגב, אני מאוד מזדהה עם הסיפור שלך, כי למרות שאני לא באה מהמגזר הערבי, יש לי אימא מרוקאית ואבא אפגני, אז בית ערבי, כן, במנטליות, ושההורים שלי לא רצו שאנחנו נבין איזשהו נושא, היו מדברים בערבית. ואני הבת הבכורה, ואני זוכרת שבאופן, את יודעת, תת מודע, המסר היה, תלמדי, לא תלמדי, העיקר שתתחתני, ושיהיו לך ילדים. כן, אז אני מכירה את הדבר הזה. תהיי אימא, זה הכי חשוב, ואז יש לה מלכודת הקיצונית, שאת תיארת אותה, תהיי פמיניסטית, תהיי כמו גבר, או יותר טובה מגבר. What he can do, you can do better. ואם את לא נופלת בשתי המלכודות האלה, אז מציעים לך את המלכודת הכי מפתה של להיות סקסית ומושכת וכלי לפיתוי. בכל אחת מהמלכודות האלה בעצם מה שקורה זה שהאישה מאבדת את כתר הנשיות, שאותו דרך אגב היא מחפשת כל הזמן, אנחנו מחפשות ומחפשות ואנחנו לא יודעות מה אנחנו מחפשות. אנחנו מחפשות את הכתר הזה של המלכות, שבעדינות שלנו ובחיבור שלנו עם כוח הבורא, אנחנו יכולות להוביל אחרינו את הבן זוג שלנו, הילדים שלנו ואת האנושות כולה. אבל אנחנו לא, אנחנו רוצות להילחם. זה המצב, גם בתחום הנשיות, זה לא חוגים להעצמה נשית, ואנחנו יותר טובות, ופמיניסטיות, וכל, יש גם נפילה אחרת, שהיא דווקא מאפיינת את העת הנוכחית, אני דרך אגב מדברת על כל זה בסמינר מלכה, שנשים מזהות רוחניות עם חיבור לטבע. זה נכון שאנחנו אמורים להיות מחוברים לטבע, אבל הרוח היא גבוהה יותר מהרמה של הטבע. ואנחנו היינו אמורים בעצם להנהיג את הטבע, להנהיג את הישויות האלמנטליות ששומרות על הטבע, ולא להפוך לאיזה היפים, שכל היום הם מסתובבים עם שרוואלים ומעשנים ג'וינטים וחושבים שהם רוחניים. אז האישה גם נפלה למקום הזה של ההיפית הזאת שחושבת שהיא ברוח. בקיצור, החושך סידר לנו מלכודות מכל עבר ומכל סוג, ואם אנחנו לא היינו מגלות את האמת, אנחנו לא היינו בכלל יודעות מה זה להיות אישה אמיתית. אז גם זה משהו שאנחנו צריכות קונספט, שצריך לטהר אותו דרך המסננת של האמת, ולזכך אותו ולהיות באמת אנשים שיכולות להוביל את האנושות בדרך של האור. הרבה עבודה. הרבה עבודה, אבל הרבה עבודה זה טוב. אני מסתכלת על זה כדבר טוב. נכון. תגידי, אם את, הייתי אומרת, משהו אחד שהיית מתחילה איתו בעבודה שתהיה לך בעתיד עם הציבור הערבי, אנחנו מוציאים עכשיו אתר בבית הספר שלנו בערבית, את זאת שמתרגמת אותו, אני מקווה שהוא יהיה מוכן בקרוב, את כבר תרגמת את הקורס הבסיסי ביותר של בית הספר שלנו, Let My Spirit Go, אולי אם יהיה לנו זמן לדבר גם קצת עליו, אבל אם היום היית מתחילה ויוצאת בקול קורא לציבור הערבי, מה הדבר הראשון שאת חושבת שצריך לתקן? אז קודם כל אני חושבת אם אני פונה לציבור שאני גדלתי בתוכו, וגם אולי לערבים באופן כללי, כי אני יודעת שההרצאה הזו הולכת להגיע, או הרעיון שלנו הולך להגיע לעוד ועוד ערבים בעולם הערבי, קודם כל לצאת מהתודעת קורבנות שלנו. ואני תכף אסביר. אני יכולה להבין שאנחנו עם שנכבש, ועם שגורש מהבית שלו. זה פצע, זה אחד הפצעים שאנחנו נושאים. אי אפשר להתעלם מהפצע הזה, אבל אי אפשר להשאיר את הפצע הזה פתוח, וכל היום לשבת ולבכות, יש לי פצע, יש לי פצע. צריך רגע לעצור, כמו שעושים ברפואה, להביא את התחבושת ולחטא את הפצע ולהפוך ולגרום לו ולעזור לו להיות צלקת. ולהישאר כל הזמן בתודעת העם שנכבש ונרדף גם במידה מסוימת.
זה משאיר אותנו בקורבנות, שהיא לא מאפשרת לנו בסופו של דבר להבין אחד את השיעור שלנו. כי אנשים שחיים בארץ הזו, וזה לא מאפשר לנו בכלל להבין למה אנחנו נמצאים בארץ הזו, כי בעיניי ולפי הבנתי, לא בכדי הערבים בישראל נמצאים בישראל, או בחזון שלנו בכנען החדשה, לא בכדי אנחנו נשארנו כאן. אנחנו נשארנו כאן כי דרכנו יש תקווה, גם לשאר העם שלנו ולשאר האומה הערבית, כי אנחנו חיים עם יהודים, אנחנו חיים עם עבריים, אנחנו כל יום בתקשורת איתם. אז זה להיות בפיצול אישיות של מי אני בעולם. וכשאני קורבן, אני לא באמת יכול רגע להבין מי אני בעולם ולמי אני שייך או שייכת, ואיך אני יכולה לקחת את עצמי הלאה ולרפא את הפצע הזה על מנת שאני אתחבר לרוח. אני נשארת בתודעה רגשית שלא מאפשרת לי לראות את המציאות כפי שהיא אמורה להיות, אפילו לגרום למציאות, לא לגרום, לייצר את המציאות אחרת ולאפשר למציאות להתהוות בצורה אחרת ממה שאנחנו כרגע רואים בחיים שלנו. כי מהחוויה האישית שלי זה דורש אומץ וזה דורש נחישות לעצור ולהגיד זה הסיפור, אני מבינה את הסיפור, אבל אני גם מסכימה להתחיל ליצור סיפור חדש. Okay, אני רוצה להעמיק בסיפור הזה מהזווית הרוחנית, כי זה מאוד מאוד חשוב, מה זה עניין של תודעה של קורבן. דרך אגב, את יודעת שגם היהודים, אנחנו גם חושבים שאנחנו קורבן. אנחנו היינו בשואה ורדפו אותנו, ועכשיו אנחנו סוף סוף חזרנו ולא נותנים לנו להיות פה. אבל בעולם החדש, למי שמבין את החוקים, חוקי הבריאה, המושג קורבן לא קיים. לא יכול להיות קיים, לא ברמה האישית, כלומר למה נולדתי להורים האלה, ולא ברמה הכלל עולמית לאיזה אומה נולדתי וכו'. ואני רוצה להסביר את זה כי זה ממש ממש חשוב. יכול להיות שאת בגלגול הקודם היית יהודייה. עכשיו אנחנו מדברות, אתה יודע, דווקא ברעיון הזה זה פתאום מגיע אליי, זה לא הגיע אליי קודם, אבל ברעיון הזה אני פתאום מגיע אליי ההבנה, המידע הזה, בוא נאמר ככה. ויכול להיות שבגלגול הזה את היית מאוד מתנשאת כלפי אחרים. ואז בגלגול הנוכחי את מתגלגלת להיות הצד השני, שפתאום חווה על בשרו מה זה שמתנשאים עליו. אני עכשיו אתן עוד דוגמה, זו מאפריקה, אנחנו היינו באפריקה בפתיחה של המרכז שם בניגריה, ואני מסתובבת שם עם מורה מאוד מאוד חשוב שיש היום לאנושות, הוא פשוט אדם נסתר, אז את התורה שלו אני מביאה לעולם, ואני אומרת לו, תראה את כל האנשים פה ואיזה מסכנים הם, ויש להם מנטליות של עבדים, והם לא מצליחים להשתחרר מהמנטליות הזאת, כי הם עברו את כל הכיבוש וכל הקולוניזציה, והוא מסתכל עליי ואומר לי, זה בכלל לא נכון, את מסתכלת עוד פעם מזווית ארצית, מהזווית הרוחנית, אני אומר לך שכל האנשים האלה היו בגלגול הקודם משעבדים לבנים, ועכשיו הם התגלגלו להיות אפרוס, ולחוות מה זה אומר. אני אומר יותר מזה, אני אומר, יש אנשים שהיו נאצים, והתגלגלו להיות יהודים, ויהודים שהתגלגלו להיות נאצים. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על הצדק האלוהי, שהוא הרבה מעבר למה שאפשר לתפוס בגלגול חיים אחד, אנחנו לומדים שאף פעם אין מקרה, ואף אחד הוא לא קורבן, אלא כל אחד קוצר את התוצאות של מה שהוא עשה בחיים קודמים. ולכן, הרבה מאוד סבל שאנחנו סובלים, במקום להאשים מישהו אחר, זה להבין, יכול מאוד להיות שאני גרמתי את הסבל הזה, ועכשיו מתוך זה שאני, זה שסובל ממנו, אני משתנה. כן? אני אתן דוגמה, נגיד, יותר פשוטה מעולם הפסיכולוגיה. ילד מוכה,
אז פסיכולוג יסתכל ויגיד איזה מסכן, ואיזה הורים נוראים יש לו, והוא ישדר לו תודעת הקורבן שאיתה הוא יסתובב אולי כל החיים. ועוד שאם אנחנו מסתכלים מזווית הרוח, ואנשים שיש להם יכולת לראות את מסע הרוח, נגיד לא, הילד הזה היה בעצמו אדם מכה ומתעלל, ועכשיו בתור ילד קטן, הוא חווה את מה שהוא עשה, לא כדי לשבת על ספת פסיכולוג 20 שנה ולהגיד שהוא מסכן, אלא מתוך החוויה הזאת להגיד, אני לא אכה יותר. אז אין דבר כזה קורבן. קורבן בכלל זה מושג שאם אתה מאמין באלוהים, ובצדק המוחלט שלו, אתה לא יכול להגיד שיש חוסר צדק. אם אתה אומר שיש חוסר צדק, אז אתה אומר שאלוהים לא קיים, כן? אלא שאנחנו בעצם נמצאים במעבדה אחת גדולה, שבה אנחנו אמורים ללמוד דווקא מהסבל שלנו. כן? אני רוצה לספר, את ודאי יודעת, אבל הצופים שלנו לא יודעים, שבחודש נובמבר הולך להיפתח מרכז של אלמה בגרמניה, לכל התלמידים שלנו מכל העולם, ושם אנחנו הולכים לתת את האימון הראשון, קורס ראשון בעולם, להדרכה של מה זה להיות מורה רוח, כי את יודעת שהמושג רוח עבר הזניה כל כך גדולה, ובכלל אף אחד לא מבין מה זה, וכולם אומרים שהם מטפלים ברוח, והם לא מטפלים ברוח, הם מקסימום מטפלים ברגשות ובגוף הנשמה. וזה הולך להיות בגרמניה, אז תביני איזה תיקון אנחנו עושים כשבית ספר שהוקם בישראל, על ידי אנשים ממוצא יהודי, לפחות בגלגול הזה, שיש להם קשרים רוחניים עם גרמנים. ושוב, מה שמחבר אותנו, את הגרמנים עם השפה שלהם, שאני בהתחלה רק לשמוע את השפה הזאת, זה היה יוצר אצלי קונוטציה של מחנה ריכוז. לשמוע את הסיפור שלהם, את החוויות שלהם, אנחנו הולכים ביחד אל אותה אמת. ואז לא רק שערבים ועברים יכולים ללכת ביחד, אלא אפילו גרמנים ויהודים יכולים ללכת ביחד. וזה הנס הגדול שמתרחש בבית הספר הזה, והמהפכה שהוא מוביל את העולם לקראתה. ואני אומרת, אני יודעת, זה רק 144,000. זה המספר, וזה האנשים שאני מחפשת, כי רק אלה יכולים לפרוץ את התודעה. זה נס שמתרחש מול העיניים שלנו. האמת האחת שלוקחת אנשים שבשום פנים ואופן הם לא היו יכולים להיפגש, בגלל הדעות השונות שלהם, בגלל העבר המשותף הכואב שיש של שניהם, ולגרום להם ללכת ביחד באור האמת. אז הריפוי פה הוא הרבה מעבר לריפוי פסיכולוגי, רגשי, בוא נשכח, בוא נסגור את הצלקות, זה להבין ששום דבר לא מקרה, ואנחנו אף פעם לא קורבנות, ואנחנו אמורים לעשות עכשיו משהו אחר לגמרי. וזה יקרה רק אם כל אחד מאיתנו יוותר על תודעת הקורבן שלו. את יודעת, כי את סיפרת לי באחד המפגשים שלנו, איך את בתור ערבייה מפחדת להסתובב כדי שלא יעשו בך פוגרום, ואת מספרת ומספרת, ואני אומרת, ישבנו שם עם עוד מישהו מאלמה, ואנחנו אומרים לך, תשמעי, זה ממש תמונת מראה בשבילנו, כי אנחנו גם כן פחדים שאיזה ערבי יעשה לנו פוגרום. אז רק אם אנחנו משחררים את הפחדים, והדעות הקדומות, ותודעת הקורבן שכל אחד מביא איתו, ושמים את האמת האחת כמחנה המשותף, יש סיכוי לכנען חדשה. אז אני מזדהה ממש עם הגלגולים שלי כיהודייה. אני יכולה להעיד שאני כן מכירה חלק מהמסע הנשמה שלי, כי עברתי בכל מיני דרכים כיהודייה, אז אני יכולה לגמרי להזדהות עם זה. ואני יכולה להגיד שאחד הדברים שאני פוגשת לא פעם ולא פעמיים, אנשים שההורים שלהם עברו את השואה, ואיך הם חווים את זה בבית, ולא פעם ולא פעמיים פגשתי את זה בקליניקה, ושאלתי למה זה הגיע אליי, כי הייתי צריכה לראות גם את החוויה שלהם ולהבין אותה. כלומר, יש קשר כזה מאוד הדוק בין כל מה שקרה לנו לאורך גלגולים, ולאורך כל החוויות שלנו מחיים קודמים, למה שקורה היום. וכשאנחנו מתחילים להבין את זה, אנחנו מתחילים להבין שכל כאב או כל סיטואציה היא לא מקרית, היא מגיעה על מנת ללמד אותנו ברמה הרוחנית איך לקחת אחריות. וכן, כשסיפרתי לך על החוויה שלי, אני זוכרת בתחילת המלחמה, עכשיו זה קורה בכל מלחמה. אני גרה בעיר יהודית,
אמא שלי מתקשרת, אחרי שפורצת כל מלחמה, אומרת לי, מרווה, את לא יוצאת ברחוב ומדברת בערבית מול אף אחד. זה הטלפון הקבוע. למה? כי יכולים לפגוע בך, יהודים יכולים לפגוע בך אם את מדברת ערבית. אבל בסופו של יום אני מתהלכת באיזשהו פחד, שיהיה איזשהו ערבי שיסתכל עליי, הוא לא רואה חזות של אישה עם כיסוי ראש, והוא יכול לפגוע בי, ואז אני נמצאת באיזושהי נקודה, שאני יכולה להבין את שני הצדדים, אני יכולה לראות את המראה הזו, וגם לא להזדהות איתה. עכשיו, יש עוד נקודה נוספת, שאני לוקחת את זה גם לכנען וגם לכניעה, ואני רוצה לחבר את זה גם לאסלאם. לפעמים בתפיסה שלנו כמוסלמים להיכנע, זה להיכנע לרצון אלוהים, ולא לקחת אחריות או לנוע לכדי מעשה. כלומר, כמו שקורה כרגע בעזה, הם נכנעים לרצון אלוהים, שזה המלחמה כביכול. אבל איפה האחריות האישית שלי? על מה שאני חווה, על מה שאני חווה, על מה שקורה כרגע, מה צריך להשתנות בחיים שלי, בדרך התנהגות שלי, במחשבה שלי, בדיבור שלי, בכל מה שאני עושה בחיים, על מנת שבאמת החיים שלי ייראו אחרת. כי להיכנע זה לא, שוב אנחנו חוזרות לתודעת הקורבן, להיכנע זה לא להגיד אני נכנע רק לרצון האל, ולשבת ולהגיד אני לא עושה כלום, ואלוהים יסדר לי את כל המציאות איך שהוא רואה לנכון, ולי אין שום כוח. כניעה זה אמנם להיכנע לרצון האל וזה החוקים שלו, אבל יש לי גם את האחריות האישית שלי, גם ללכת את הדרך וללמוד את השיעורים שלי בדרך, בין אם זה ברמה האישית, וגם בסופו של דבר זה מהדהד לרמה הקולקטיבית, שזה לעם שלי, וזה גם לכל האנושות, וזה משהו שאנחנו צריכים גם לקחת בחשבון. אני רוצה להגיד כמה דברים לתגובה למה שאמרת. קודם כל, את יודעת, כי את תרגמת את הקורס Let My Spirit Go, שזה קורס שמבחין בין תודעה רגשית לתודעה אינטלקטואלית לתודעה רוחנית. כולם מדברים על שינוי תודעה, אבל אנשים לא מבינים שיש לנו היום 3 תודעות. עכשיו, אנשים שיש להם אינטרסים לעורר מלחמות, כי תעשיית הנשק זו תעשייה שהכי הרבה מגלגלת כסף בעולם, ואחריה הפארמה, הם מפעילים את האנשים על פי רגשות. והדבר שהכי מפעיל אנשים זה פחד. זאת אומרת, את מתארת את הפחד שלך, ויהודים מתארים את הפחד שלהם, וככה מובילים אנשים לשנאה ומלחמה. בעוד שתודעה רוחנית, שזה משהו שאנחנו אמורים לפתח בעת החדשה, יש לה יכולת להסתכל בצורה אובייקטיבית על המציאות. אז חייבים להבין שרגשות זה לא רוח, רגשות זה לא אנחנו, ואף אחד מאיתנו כאן הוא לא קורבן. ומה שעוד אני רוצה לומר זה שלפחות ככה אני חווה את זה במסע שלי, שמי שאוהב את אלוהים באמת, בסופו של דבר האהבה נובעת ומתפרצת מעבר למשפחה שלו, לקהילה שלו, לעם שלו, אלא היא אהבה לכל האנושות. זאת אומרת, ככל שהתודעה הרוחנית שלנו היא קטנה יותר, או לא קיימת, יש לנו יותר עיסוק רק במשהו שלי. שהילדים שלי יהיו בסדר, ולא אכפת לי מה קורה בעולם. וכשהתודעה הרוחנית קצת יותר מתפתחת, אז אנחנו מסתכלים על הקהילה שלנו ועל העם שלנו. אבל לפחות איפה שאני נמצאת היום, אני מסתכלת על כל האנושות, ועל הצבעים השונים של האנושות, ועל העמים השונים שמרכיבים את בית הספר שלנו, והאהבה שלי והתפילה שלי היא עבור כולם. זאת אומרת, אין לי יותר רק לדאוג לעם היהודי או לילדים שלי, אלא זה משהו הרבה יותר גדול, ואם תחשבי על זה, הרי אם אפשר בכלל להתקרב למשהו שמבטא את האהבה של אלוהים, זה באמת אהבה חובקת כל, נטולת כל אגואיזם, לכל יצר נברא, שמגשים את הייעוד שלו בבית הספר הזה, שקוראים לו פלנט הארץ. אז מה היית אומרת ככה לסיום? איזה מסר היית שולחת לעולם? וואו, איזה מסר. שגם אני כולי תפילה
גם אנחנו כעם ערבי, לפקוח את העיניים ולהבין שמה שקורה לנו, הוא קורה לנו לצורך שנתיישר עם הבורא. וזה מתחיל קודם כל מהחוויה האישית שלנו, וזה ממשיך ומתרחב, כי כל אחד מאיתנו יש לו משמעות ויש לו מהות ויש לו תפקיד ברמה הרוחנית וגם ברמה הארצית. ואני חושבת שהמסר המשמעותי ביותר שאני הייתי רוצה להפנות לבני עמי, זה שאין לנו הרבה זמן. אנחנו באחרית הימים, ואם אנחנו נלך לקוראן ונקרא את הקוראן מתוך תודעה רוחנית או באובייקטיביות, ולא מתוך איזושהי מערבולת רגשית או רק חיבור רגשי, אנחנו נוכל לראות שאנחנו באמת באחרית הימים. וזה הזמן להתיישר, וזה הזמן לחזור לבורא ולאהבת הבורא, כי אין מתנות חינם. אף אחד לא נכנס לגן עדן רק בגלל שהוא מוסלמי או בגלל שהוא יהודי, או בגלל שהוא רק הולך אחרי נביא כזה או אחר. אנחנו צריכים לגלות את האמת, ללכת עם האמת הזו. לפעמים האמת הזו גם מפחידה וכואבת, אבל היא משחררת, והיא מאפשרת לנו אחר כך להיות כוח מאוד משמעותי עבור עוד ועוד רוחות אדם שיש בפלנטה הזו, בעמים שלנו ובאנושות כולה, על מנת שנאפשר להם להביא את עצמם למקום שהם מרגישים גם את החופש, חיים על פי האמת הנצחית והאובייקטיבית, כזו שגם תאפשר לנו לחיות אחר כך בשלום, גם כשני עמים, אבל גם כאנושות. זה אני חושבת המסר שאני יכולה לסיים איתו. את יודעת, את מכירה אותי קצת, אני בן אדם מאוד אופטימי וגם מאוד שמח בטבע שלי, ויחד עם זאת אני לא עושה שום הנחות לגבי מה יהיה עתידה של האנושות או עתיד הארץ הזאת אם אנשים לא יתיישרו. אז אנחנו דיברנו כל התוכנית על חזון כנען החדשה, ואנחנו מזמינות אנשים מהציבור העברי והערבי להצטרף לדרך הזאת. האופציה האחרת של חוסר התיישרות, כשאנחנו נמצאים בדין של אחרית הימים, פירושה חורבן טוטלי של הארץ הזאת, עם כל היושבים עליה. אז אין לנו ברירה, זה או שאנחנו פורצים את הדרך בהתאם לרצון האור, או שפשוט לא יהיה שום דבר. יש משפט אחד של הנביא זכריה, שאני מאוד אוהבת לצטט אותו, ואולי איתו אני אסיים את השיחה הנפלאה הזאת איתך מרווה. כי המשפט הזה מייצג את מה שאמור להיות ולקרות באחרית הימים, ולאור המשפט הזה על כולנו ללכת, כן? המשפט הזה אומר, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אמן.